לא, תוציא את זה ממנו. קח את זה ממנו. אין. הוא לקח את הדף. הוא לקח את הדף. זה יכול להיות. יכול לאכול את זה. לא, הוא לא יחלק. אמא. פחדנית. לוזר. הנה. תראה. איזה גרב. הולך לסוכר, אבל מה? באים. קודם הוא קרא את זה. מה יש כאן? היי, תראה, הם משחקים. השחורים והקופים. איזה פחדן. הם גללו סוד. הוא נשלח את הזנב. הוא דוחף אותו, תצלמי את הקרוב הזה. וואו, איך נשך אותו בראש, ראית? תראו, תעשי זום. נו. כן. צלמי את זה עם הנייר, ראית איך הוא מגרד? ראית איך הוא מגרד את הזנב? אל תזרוק לו, לא לזרוק לו כלום. איזה יופי. הם עדיין עושים קרב, תמה. יאללה, תמר, חבל, אבל כאילו...